שלום לכולם, אני רוצה היום לדבר על תודעה ועל קורונה. אז אני רוצה להגיד לכם מאיפה זה מגיע ולמה אני רוצה לדבר על זה. אני מדבר בשם דעתי וזאת דעתי האישית בלבד. אז הרעיון של תודעה, אני לא יודע מי מכם מכיר, אז יש בחור בשם ברוס ליפטון, שהוא חוקר מאוד מאוד מיוחד ולדעתי אני מעריך אותו מאוד. אפשר לראות את הסרטונים שלו ביוטיוב. מה שברוס ליפטון אומר בעצם, זה שמסתכלים על סרטן השד, אז יש שני גנים שמעורבים בזה, BRCA1 ו-BRCA2. אם טעיתי בשם של הגנים, תרדו מזה, תחפשו את זה בעצמכם באינטרנט. והגנים האלה בהסתברות גורמים לסרטן השד, בהסתברות יותר גבוהה, אם יש בהם מוטציות, נגרם סרטן השד בנשים. ומה שברוס ליפטון אומר, שהמדע מנסה להבין למה לנשים האלה יש סרטן השד יחד עם המוטציות בגן, ולמה זה קורה ולמה זה קורה, והוא לא מתעסק בנשים שלהם לא קורה הסרטן, הוא לא שם דגש מה קורה עם אנשים עם מוטציות דומות בגנים, שלהם לא קורה סרטן. זאת אומרת, לא מתעסקים בבריאות, מתעסקים בחולים. עכשיו אנחנו נחזור לקורונה, ונשים לב שהעיתונות שמה המון דגש על איטליה. על איטליה, תראו מה קורה באיטליה, תראו מה קורה באיטליה. לא רוצים להראות לנו מה קורה בגרמניה עם 37,000 חולים ורק 206 מתים נכון להיום. רוצים לשים לנו את הדגש על איטליה. גם עוד לא אומרים לנו שסטטיסטית יכול להיות שבאיטליה יש הרבה יותר חולים ומתו באחוזים הרבה פחות ממה שאנחנו חושבים. גם לא רוצים להגיד לנו באיטליה, כמו שרואים במחקרים, שבשנה אחת מתו שם 25,000 אנשים משפעת רגילה. 25,000 איש שמתו שם משפעת, לא עצרו את זה. זה גם כן מחקר שאפשר למצוא אותו בסיינס דיירקט, שמראה ש68,000 איש מתו משפעת רגילה בשנים האחרונות מקורונה. מה אני בעצם רוצה להגיד? אני רוצה להגיד שאם אתם ממוקדים בחדשות ובטלוויזיה, הסטרס שהחדשות והטלוויזיה יגרמו לכם הוא לא בריא, ואני אדבר על סטרס. מה שסטרס עושה במיידי, גם אם אני לחוץ, קצב נשימה משתנה. הרבה פעמים לאנשים יש כאב ראש כי הם לא נושמים טוב בלחץ. לאורך זמן זה יכול לעלות את רמת הדלקתיות בגוף. זאת אומרת, אם אתם יושבים בבית ורואים חדשות כל היום, ובחדשות מדברים על איטליה, ומספרים כמה איטליה נוראית, מבלי באמת לחלוק את כל הנתונים ואת כל הדברים האלה, ממקדים לכם את המחשבה למקום מאוד צר, ומספרים לכם שזה מפחיד וזה מסוכן, אתם הופכים להיות אנשים בסטרס. אם אתם הופכים להיות אנשים בסטרס, זאת מחלה בפני עצמה. עכשיו, אם יש לכם מחלה אוטואימונית כמו פסוריאזיס או מחלה אחרת, הלחץ מגביר את הפסוריאזיס. זאת אומרת, הקשבה לחדשות מגבירה את הפסוריאזיס. עכשיו, אני אומר, תצייתו להוראות. המדינה נותנת הוראות, תצייתו להוראות המדינה. גם אני אזרח שומר חוק, אני מציית להוראות המדינה, אבל אל תצמצמו את המחשבה שלכם למה שבחדשות משדרים 24/7. אז בואו נצא מהחדשות ונצא ממה שמשדרים וננסה לקבל פרספקטיבה. אז בואו נסתכל על גרמניה ונבין שמצבה מאוד טוב. אני מקווה שבישראל יאמצו את מה שעשו בגרמניה ולהבין למה מצבה מאוד טוב, ולא יאמצו את מה שעשו איפה שלא כל כך מצליח, או שיכול להיות שלא מצליח להם כי זה הסיטואציה. אנשים שם חולים מראש והווירוס פשוט נתן להם דחיפה החוצה מהחיים. לא נעים להגיד, זאת המציאות. עכשיו, מה משחרר לחץ? וזה דבר מאוד חשוב. אני לא יודע אם כמה מכם מכירים את ווים הוף. לווים הוף יש טכניקות נשימה, שבעצם לא ממש שלא, הן טיבטיות, הן באות מהמזרח, אבל הוא מסביר את זה באנגלית, וזה נחמד. טכניקות נשימה, מדיטציה, משחרר לחץ. עובדתי, בדוק. פעילות גופנית משחררת לחץ. אני מעלה סרטונים נחמדים לילדים, למבוגרים. אתם לא חייבים לעשות אצלי, יש יוגה, ככה ביוטיוב. יש כל מיני סרטונים. מה שאני ממליץ בתקופה הזאת, בגלל שיש לחץ ויש חשש שיש איזשהו וירוס שמסתובב, לא לעשות פעילות גופנית שמכניסה את המערכת גופנית לסטרס. זאת אומרת, לעשות פעילות גופנית ברמה שאתם מסיימים את האימון ונוח לכם. אם אנחנו עושים פעילות גופנית חזקה מדי, עצימה מדי, אנחנו פוגעים הרבה פעמים במערכת חיסון, ואז אם המצב הבריאותי שלנו לא כל כך טוב, אנחנו נהיים חשופים יותר בעצם למחלות שקיימות כרגע. הימנעות. בסופו של דבר, זה שאתם עושים מדיטציה, וזה שאתם נמנעים, זה שאתם עושים מדיטציה בפעילות גופנית, זה שלב אחד. שלב נוסף זה הימנעות מגורמי הסטרס. שימו לב שעיתונות מוכרת בלחץ. ממשלה שהיא רוצה לעשות החלטות מאוד בעייתיות, היא צריכה להלחיץ את כולם. אחרת אנשים לא יקשיבו. אז מנסים להלחיץ אתכם. תקיימו את הוראות המדינה, תקיימו את מה שמבקשים בממשלה, בהוראות, החוקים, תקיימו.
אבל אל תיכנסו לסטרס שמנסים להכניס. תהיו בעולם אחר, בעולם הטוב, במדיטציה, בפעילות גופנית, באוכל בריא. תראו תוכניות משמחות, או שתקבעו לעצמכם יעדים ומטרות בימים הקרובים, כי יש המון זמן. הסרט הזה זה אחד מהיעדים שלי, קצת לקרוא, קצת ללמוד, קצת לעשות חומר, קצת להבין מה קורה. זהו, זה מה שאני רוצה שתעשו. תהיו ממוקדים בדברים חיוביים, בסוף האירוע הזה ייגמר. יהיו לו השלכות מאוד חמורות על הכלכלה ודברים כאלה, אבל האירוע הזה ייגמר וזה יהיה תקופה של צמיחה. כי תמיד אחרי ירידה יש צמיחה. אנחנו צריכים להגיע לשלב הצמיחה ברמה אנרגטית מאוד טובה, מאושרים, שמחים ובריאים. אם נדאג לעצמנו עכשיו, נגיע לסוף המשבר הזה במצב ממש טוב. אם נקנה את כל מה שמוכרים לנו בתקשורת, שזה נורא מלחיץ ונורא מלחיץ, אנחנו נהיה שם. עכשיו, צריכים להבין שבסוף בני אדם, הבחירה היא בידינו. הרבה פעמים נקפה עלינו על ידי השלטון, על ידי וירוס, על ידי מגפה, נקפים עלינו דברים מבחוץ. אבל לנו, כמו שאמר, שכחתי את השם שלו, אדם מחפש משמעות, ויקטור פרנקל, הוא אמר, יכולים לקלוע את הגוף שלי, אבל לא יכולים לקבוע לי מה לחשוב, או לשנות את המחשבה שלי. הציטוט המדויק נמצא בספר שלו. אז כמו שאמר ויקטור פרנקל, תהיו עם המחשבות שאתם רוצים, תקבעו מה כיוון מחשבה שאתם רוצים. אם אני בוחר לבחור מדינה שבה הגיע נגיף קורונה, אז גרמניה עדיפה לי על איטליה. המצב הגרמני עדיף לי על איטליה. אז במחשבות שלי אני צריך לחשוב איך גרמניה עשתה, והמדינה צריכה לחשוב איך גרמניה עשתה. זהו, אני מקווה שעזרתי בקצת. זאת הגישה שלי. תהיו בדברים חיוביים, תחשבו מה כן עובד, מה כן מצליח, מה כן בריא, ותעשו מה שכן בריא. תודה רבה.